שיחות בגן עדן, תוכנית על התודעה, החיים ומה שביניהם, כאן איתכם מאולפני ויינט, שלום לכולכם. אני אלי מורניג, מנחה את השידור, לצידי אשתי אהובה, מייסדת תפיסת המטאיזם, חוקרת התודעה והאישה שמלמדת את כולנו למשוך בחוטים, פריידי מרגלית. מהנהנת פה ככה. היום אנחנו בתוכנית מיוחדת נוספת בפורמט שכבר הספקתם להכיר וגם שלחתם לנו מלא פידבקים מרימים, אז הנה אנחנו היום שוב בלמשוך בחוטים עם אורחת כבוד מאוד מאוד מיוחדת. היא יזמת חברתית, היא סופרת ומנחה, היא מחברת את רב המחר אישה חיה, אם לא יצא לכם לקרוא אותו, דחוף לקרוא אותו. הוא עוסק בקשר בין חיבור האישה לגוף וליכולת שלה להוביל שינוי בעולם. היא מייסדת שותפה במשחקות באש פודקאסט וקהילה של עשרות אלפי גברים ונשים שעוסקת במגדר ויחסים, ומייסדת שותפה ב-W, רשת בינלאומית של נשים יזמיות. היא מעבירה תכנים בארגונים ומוסדות אקדמיים בארץ ובעולם, והיא חברה קרוב. ואהובה, נרקיס, שלום, שלום, אהובה, תקשיבי, איזה רזומה מטורף יש לך. תגידי, שאת אומרת אשתי, אתם מתישהו התחתנתן רשמית? כי אני לא מודעת לזה. אני אגיד לך שכן, וזה קרה בצורה כל כך מהירה כמו שפריידי, את יודעת איך פריידי, היא חותכת, טיק טיק טיק, הכל אצלה מהר. אז היינו באיזה ערב סשן, ואז היא פתאום באה ואמרה, הביאה את הבת, והיא אמרה, אני לא שואלת, אני לוקחת. מדהים. כזה זה היה, ואוקיי. משכתי. מדהים, איזה יופי. משכה, וזה היה כאילו כזה, לא עשינו איזה אירוע, את יודעת, בגינה. לא, זה היה בתקופה שהיינו כל היום באירועים. נכון. את לא מכירה אותנו עכשיו, מה זה הטלפון הזה? לא שלי. את לא מכירה אותנו עכשיו, עכשיו אנחנו, מאז הקורונה אנחנו בנחת, אבל לפני זה זה היה אימאלה, כמו הפקת אירועים, כמו חברה וואו. להפקת אירועים, כל היום אירועים ענקיים. וואו. ולא יכולתי לחשוב שחתונה זה עוד אירוע. לא, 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 לא. נכון. צריך להיות משהו כאילו הכי... וזה מדהים אותי איך את באופן טבעי ואוטומטי, ישר את המראיינת. שלום נכון. נרקי סלון, יצאנו בשאלה. האמת שאת מראיינת טובה. זה מדהים, אני נכון. אני אוהבת להתראיין אצלך כי את מביאה... מוציאה, היא מוציאה את האישית, האינטימי. כן, אני מאוד אוהבת לשאול שאלות. זה מדהים. זה כאילו מרתק אותך באמת. נכון. באמת אנשים מרתקים אותה. אנחנו כאילו, טוב, תעזבי אותי בשקט. לא, הכל מעניין אותך, זה נורא יפה. אנחנו עכשיו במרחב מודעות בדיוק בחודש חשיפה, יציאה לאור. ואת מאוד הסימבול של הדבר הזה, מתוך זה שאת שואלת שאלות, מתוך זה שאת רוצה לפגוש אנשים, מתוך זה שאת חושפת את עצמך, ובאמת כל התהליכים שלכם מאוד מחוברים לדבר הזה. את יודעת שזה, אני גם עכשיו קולטת כמה זה מיוחד שאנחנו עושות עכשיו פרק על יציאה לאור, כי מחר זה עם הולדת של הבת שלי, אגמי, היא תהיה בת שנתיים. וואו, ילדה מהממת. ויש לי ילד שקוראים לו לוי, וילדה שקוראים לה אגם, וכשלוי נולד, אז זה היה ברור שהשיעור שלו בחיים שלי היה, כאילו חלק מהלידה שלו היה קשור בלהתחבר זאת אומרת, לייעוד שלי, ושהגם היא נולדה זה היה קשור בלצאת לאור. וואו. אז זה נורא מיוחד שאנחנו בדיוק סוכמות את זה עכשיו, והנה אני סוכמת גם איתה שנתיים. תסבירי רגע, אבל קצת מה, איך, באיזה מקום היא הביאה לך את לצאת לאור הזה? אני חושבת שבהיריון יש... הריון זה איזשהו פרוסדור כזה שאנחנו עוברות, והוא מביא איזושהי למידה בחיים שהילד מביא איתו. אני חושבת שהוא מביא איתו הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. שקשה להכיל את זה. עכשיו, אם לוי גרם לי, נגיד, בצורך העניין אישה חיה, לוי, אנחנו, אוקיי, באישה חיה אני... אני רוצה ברשותך, אם אפשר ככה, את לקחת את זה למקום אישי, ואני רוצה רגע לפני זה שהמאזינים והצופים שלנו, עוד לפני זה, ברשותך, יכירו רגע, שוב, יש את אלה שהם כבר מכירים, כי כבר הבאנו אותך להרצאה, וכבר ראיינו אותך, וכבר המלצנו על הספר בחום, אבל יש פה גם הרבה מאוד שלא. אז אני רוצה רגע בשבילם, משפט יאללה. אחד, אם אפשר, על החיבור המעניין שאת עושה, שאני מאוד מתחברת אליו, אנחנו מאוד מתחברות אליו ומאמינות בו, אבל אני רוצה שתדברי רגע על החיבור הזה, בין החיבור לגוף, ולמיניות, ולגוף, וליציאה לאור. כלומר, מה הקשר בין... כן. הרבה אנשים מאזינים שואלים את עצמם את זה. כן. אז אני רגע אגיד, יש לי כמה דברים להגיד. אחד ש... אוקיי, אישה חיה, בעצם בספר הזה, אני מספרת בצורה מאוד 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 כנה ומאוד חשופה, את התהליך שאני עברתי עם עצמי ועם הבן זוג שלי כדי להפסיק לסבול ממיניות. ואיך זה השפיע על החיים שלי? איך זה השפיע על המערכות יחסים שלי, על העבודה שלי, על היכולת שלי לצאת לאור, לדבר מול קהל וכולי. עכשיו, הנושא הזה, התמה הזאת, אני אקשר את מה ששאלת, אל תדאגי, אבל התמה הזאת הייתה נוכחת בחיים שלי הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, כבר בגיל 16 אני יכולה למצוא דפים שלי שכתבתי
על זה שהספר שאני אכתוב יהיה קשור באיזושהי צורה, במיניות, בעוננות, בדברים כן? כאלה. כן, בגיל 16, באמת? לא יודעת, כנראה זה היה מסרים כזה מהעתיד. אבל בכלל לא תיארתי לעצמי שאני באמת אעשה דבר כזה, כי אני בכלל הייתי בעולם ההייטק, ו... כאילו זה לא היה, שגם אלימור יכולה מאוד להבין אותי, כאילו שתיכן הגעתם מרקע עסקי לפני, אבל את, יש לנו משותף ששתינו הגענו ממקום שהוא היה מאוד מעונב, מאוד זה, בנדלן יש קצת פחות נכון. כללים. בקטע של תדמית, אתה יכול להיות... לי אף כלל לא היה כללים גם. כן, גם מי שאת, אבל גם בנדלן, אתה יכול להופיע מולך כל בן אדם, פחות או יותר. נכון, נכון. זאב בודד קראו לי. אני אגב גם כמוך בגיל 16 כבר היה לי יומין, לא יומן, יומין, ומאוד התעסקתי בדברים האלה, זה מדהים. וואו, אז בקיצור, אז כאילו, בכלל לא תיארתי לעצמי שיום אחד אני באמת אעשה את זה, עכשיו... אני רוצה להגיד, אני הייתי רוצה שנגדיר גם מה זה לצאת לאור, אבל שנייה, אנחנו נעשה את זה מרובד רגע. אני רוצה רגע להגיד שאחד הדברים שמאוד מאוד שינו לי את התפיסה, זה שאני חושבת שלהשיג את מה שאנחנו רוצות בחיים, או לממש את מה שאתה רוצה, זה לא כזה חוכמה. זאת אומרת, ליצירת מציאות זה ה-1-0, ה-1-1, זה כאילו ההתחלה וההקדמה של כל דבר, גם אנשים שאפילו לא מאמינים בעולם הרוח וזה. אני חושבת שהאתגר הגדול יותר זה לדעת מה לרצות? איך אני באמת רוצה את מה שאמיתי עבורי, אוקיי? עכשיו, למה זה קשור למיניות, ולמה זה קשור ללצאת לאור וכולי? או לחיבור לגוף. אני חושבת ש... יש לנו... אנחנו מותר לנו להגיד את המילה מיניות פה? בטח. מותר וכדאי. אוקיי. אני חושבת שאחת הבעיות הגדולות של כולנו בחיים, גם בחדר המיטות, וגם בחדר הישיבות, וגם בחדר הפודקאסטים, זה ש... אנחנו הרבה פעמים מרגישים שזה לא באמת בטוח להיות עצמנו. זה לא בטוח להגיד את מה שאני באמת חושבת, זה לא בטוח ללכת מול הפרטנר שלי על מה שאני באמת אוהבת ומה שבאמת נרגיש לי נעים, ואפילו מול עצמי. נכון. ואנחנו מנהלים את החיים ככה בעצם קצת יותר כמו שמנהלים מוצר, ופחות כמו שמנהלים חיים של בן אדם. כאילו, מה יאפשר לי יותר חיי מדף? מה יאפשר לי להיות אטרקטיבי? מה יאפשר לי להתאים? כי אחרת אנחנו מפחדים שלא יהיה קונים, ואז אנחנו ממש לא נוכל להתקיים. עכשיו, בתור נשים... יפה גם... אנלוגיה. מאוד יפה, אני רק חושבת אגב שזה מתחיל עוד קודם. זאת אומרת, מה יאפשר לי, מה אני רוצה, אני יכולה להגיד לך שאני... עוד יותר בסיסי. זה אלה שאלות שאני לא בטוחה שכל אחד שואל את עצמו בכלל. ברור. עכשיו, תחשבי שהלמידה... יו, איך היא דומה לאגם, אני מסתכלת עליה, אני רואה את אגם. הלמידה שאנחנו עוברים היא ממש הפוכה, כי אני תמיד מספרת שהפעם הראשונה שזכור, אם אני מסתכלת על עצמי כילדה, שכילדה אני זוכרת את עצמי הכי מחוברת לגוף, אוקיי? הולכת וזה, ובכל מקום רוקדת ושרה, ועומדת על כיסא, ומופיעה מול אנשים, וממש עושה מה שעכשיו הגוף שלי מוביל אותי לעשות. אז אני מסתכלת שנים קדימה, ואני אומרת, רגע, מה השתבש בדרך? מה בעצם קרה? ואם אני צריכה להסתכל על רגעים שהם ממש אומרים לי, אני אומרת, וואו, כאן אני זוכרת שמשהו השתבש, למרות שזה לא בהכרח הדבר, וזה מסמל את הדבר, זה רגע אחד שהייתי בסיטואציה שבה קיבלתי איזשהו פידבק ממישהו גדול יותר מהבית ספר, mm-hmm. שאני לא נראה טוב לטעמו. Mm-hmm. זאת אומרת, דרך חברה שמעתי שהציעו לו להיות איתי, והוא לא רוצה כי אני לא נראה טוב, והבנתי שזה קשור לאיך שאני נראית, כי כל הבנות היו יותר רזות ממני. Wow. אז כבר אז נוצר נתק ביני לבין הגוף, אמרתי, טוב, מה הבעיה עם יותר רזות ממני? אני פשוט יוכל פחות. ואז התחילו לי הפרעות אכילה, וזה עכשיו, תחשבו את המסר שזה נותן לגוף, כי זה, או לי, למוח שלי, של כאילו, זה לא משנה אם את רעבה. עכשיו, ברגע שזה לא משנה אם אני רעבה, שנה, שנתיים אחר כך, כשהייתי פעם ראשונה בחוויה אינטימית עם בחור, אוקיי? והייתי במחנה קיץ, לא משנה שלא הורדתי בגדים, זו חוויה אינטימית בקטנה, אבל זה לא משנה. אבל אז זה לא משנה אם את נהנית. כן, בדיוק. ואז זה לא משנה אם את מה את רוצה. אני לא הייתי צריכה, לא חשבתי אפילו אם אני נהנית או לא, כי כל מה שהיה משנה זה הוולידציה שלו. ואז אותו דפוס הולך אחר כך גם לחדר הישיבות, וגם ליחסים החברתיים שלנו, כי כל מה שאנחנו לומדות, זה שאנחנו רוצות לקבל אישור. כמובן, זה נכון גם לגברים. גברים סובלים מזה לא פחות, בדיוק, פשוט, רציתי להגיד, זה פשוט חשוב. בגרסה אחרת, כמובן. נכון. אפילו גברים, אני לפעמים טוענת, יותר סובלים מהתניות האלה, כי אפילו עולם הרגש... נכון, גם את זה ניתקו להם, לקחו להם פחות. אסור שהוא יהיה נוכח. נכון. ואז אני כבר לא נמצאת, כבר השאלות האלה שאת מדברת עליהן, של מה אני באמת רוצה וכאלה, הן הופכות להיות, הן נעדרות עם עין לחלוטין. הן כבר לא, הן לא נוכחות כבר יותר. עכשיו, בואו נדבר רגע על לצאת לאור, כי כשאני באה לצאת לאור, זה אומר שאני רוצה לצאת עכשיו לעולם, ולהגיד את הדעות שלי על דברים, להישמע, להיראות וכולי. עכשיו, יש לי זה כמה אפשרויות. נניח אני, כי אם הייתם מסתכלות עליי לפני שהיה לי את השינוי, שהתחברתי ואפשרתי לעצמי באמת ללכת אחרי עצמי, הייתם רואות מישהי שהיא כביכול מאוד באור.
כאילו, הייתי תמיד מדברת על במה, הייתי מדברת בפגישות, זה לא שהייתי איזה בן אדם בצד שיושב בפינה. אז מה, מה השתנה? אגב, אני חושבת שנכון אולי רגע באמת להגדיר שלצאת לאור, יש לו גם רבדים הרבה יותר בסיסיים מזה, זה בכלל להיות באור, זאת אומרת, זה בכלל לתת לעצמי להיות כמו שאני, לא קשור לבמות, זהו, ולא קשור כאן, לחשיפה, זה ולא מדהים, קשור למוצרים. אז כאן את משנה, ואני מסכימה איתך מאוד, וכאן אנחנו בעצם עושות שינוי בהגדרה. בדיוק. כי אנשים שחושבים על זה, לא הם חושבים על להוציא ספר, mm-hmm. לעמוד על במה. Mm-hmm. אבל וואי, אני יכולה להגיד לכם שאני הייתי באור כביכול, mm-hmm. כאילו מול מצלמה. היית על הבמה. הייתי על הבמה, mm-hmm. והייתי איזה שבלונה, mm-hmm. של משהו שבאותה מידה יכלה לעמוד שם כל מישהי אחרת, כל אדם אחר, ולא היה בזה שום קשר לאור שלי, אוקיי? ובגלל זה אני אומרת ש... אני חושבת שזה בדיוק מה שאת אמרת. אני חושבת שהדבר הזה מתחיל, זה לא קשור לעד כמה אני מדברת חזק, זה מתחיל קודם כל בהסכמה להיות מי אני, וברצון מכלל לזקק את מי אני, ולהסכים שמי שאתה, מי שאת, זה מספיק, ואין לנו ברירה אלא להיות משהו אחר. למה? אוקיי? אחד, כי אם אני עכשיו הולכת ואני אהיה על במה, או אפילו לא על במה, סתם בבמת החיים, אוקיי? ברחוב, ביחסים mm-hmm. עם אנשים, ואני מישהו אחר, זה דורש אנרגיות מטורפות. ואם אנחנו בכוונה ניקח את זה לאנלוגיה, תמיד אנחנו רואות דברים מפיחים בשיחות בינינו, אז אני רוצה להשוות את זה לפלוצים, אוקיי? מעולה. כולנו מכירים את המצב שאנחנו נמצאים בפגישה עם אנשים, ויש לך פלוץ. עכשיו, את לא יכולה שישמעו אותך בפליצה, הכי מביך אם את מעבירה עכשיו סדנה, או שאת לא יכולה. את לא יכולה. אני מאמינה שהשיחה שלנו מדרדרת. לא, לא, זה מהמם, אני אוהבת את זה שיביא את זה. ואז כמות האנרגיה שנדרשת כדי שהדבר הזה לשמור אותו בשקט, או לא יצא, או יצא בשקט. אין לתאר אותה, את כמות האנרגיה. עכשיו, מבחינתי, זה מטאפורה מדהימה לאנרגיה שנדרשת כשאנחנו הולכים בעולם, אפילו בלי אלבמה, אפילו בלי שעברים סדנה, ואנחנו מנסים להיות איזושהי דמות אחרת. זה משאבים מטורפים שמשפיעים על הרגש שלנו, משפיעים על המחשבה שלנו, משפיעים על האנרגיה, בגלל זה אנחנו הופכים להיות חולים. אגב, מה את עושה במקרה של... מה, של פלוט? כן. ברור שבשקט. כן? כן. נותנת לו לצאת. למה? כי אם אתה נסי... להחזיק אותו. אם אתה נסי להחזיק, הוא פתאום יכול לצאת. לא, זה ברור. הוא יכול לצאת באיזשהו שלב. זה ברור. זה ברור לי למה זה. אבל עדיין יש גם לעשות בחופשיות. לא, אבל זה... כי זה לא מנומס עדיין. לא, אבל זה יהרוס לו את ההרצאה. זה יהרוס, ואני חושבת שזה קוד התנהגותי שאני שלמה איתו. אני חושבת שזה נכון שאנחנו לא מפליצים ליד אנשים, אוקיי? כאילו בכל רב, אלא אם זה הבן זוג שלך, אתם אחת ליד השנייה, אני מקווה שכן. אני פשוט לא מפליצה. אני לא מאמינה לך. אני שמרנית, אני מגלה מיום ליום שאת שמרנית הרבה יותר ממה שחשבתי. מה מי, חרדית בנשמה שלך? אני חושבת ש... למה אבל את עושה? אבל הדלת יכולה להיות פתוחה. אנחנו, הדלת של השירותים פתוחה אצלנו. ברור. מה השאלה? אני, כן. אני פשוט אין לי. אני לא מפליצה. ברור, ברור. בקיצור, אז אני מחזירה על האור, שאני אומרת שזה אנרגיה מטורפת, ואנחנו צריכים להבין שהדבר הזה, אנחנו משלמים עליו מחיר, והמחיר הזה קשור באיך שהחיים שלנו נראים. זאת אומרת, לא שאנחנו מדברות עם מקום ערכי של כדאי לך להיות מי שאתה, כי זה יותר נכון. לא, זה פשוט, החיים נראים אחרת לגמרי. זאת אומרת, המאמץ להיות משהו שאני לא, הוא הרבה יותר גדול, והרבה יותר קשה בסוף, מפשוט להיות מי שאני וזהו. וזה משנה לחלוטין את חוויית החיים שלך לחלוטין לחלוטין. עכשיו, הבעיה שלנו זה שאנחנו מפחדים שמי שאנחנו זה לא טוב, מי שאנחנו זה לא מספיק. ואני מכירה את התחושות האלה, זה לא שאני לא, כולנו מכירות אותם, כאילו, זה לא ש... אוקיי, עכשיו, אז הדבר הראשון זה שזה מאמץ אדיר וגם יכול להיות נורא משעמם. והדבר השני, כן. זה שצריך להבין שברגע שאתה מסכים להיות, את או אתה מסכימים להיות בחוץ, אוקיי? ובחוץ זה יכול להיות על במה, זה יכול להיות כאילו ציבורית, וזה יכול להיות פשוט עם אנשים, אז יהיה לזה תגובות מהמציאות במלא, אוקיי? במלא יהיה לזה, זאת אומרת, חלק יאהבו את מה שאתה אומר, חלק לא יאהבו את מה שאתה אומר. חלק יתחברו, חלק לא יתחברו, לפעמים יהיה קשה פתאום. עכשיו, אם במלא יהיה לזה תגובות, אפילו אם אתה מדבר על הדבר הכי טריוויאלי בעולם, אז ברור שעדיף שזה כבר יהיה משהו שבאמת משמעותי עבורך, שבאמת חשוב לך, כי בסוף זה הופך להיות הדלק שבעצם מניע אותך בחיים, אוקיי? את יודע, אז את אני יודעת, רוצה אני, לשאול גם, כן, כן, לא תשאלי. אני פשוט מקשיבה לך, ואני נורא מתחברת למה שאת אומרת, אבל אני עוד בחלק שאומר, אבל לא תמיד אני יודעת אפילו מה אני רוצה. אוקיי, רגע, סבבה. אני לא, נכון. אני גם רוצה לשאול משהו אישי. קל לנו להגיד, גם את וגם אני... עומדות על הבמה ואומרות, תעשו את מה שאתם, תהיו מי שאתם, והאור יימשך אליכם. כלומר, מי שהאנשים המדויקים לכם יבואו. ומי שלא, לא, הכל בסדר. ועדיין, אני רוצה רגע לשאול אותך ברמה האישית, אני עושה רגע סוגריים, בסדר? פותחת סוגריים, עומד נחזור על מה שאת אומרת. איך את מגיבה אישית אבל, כשלא אוהבים?
כשיש ביקורת קשה, כשיש ביקורת מורידה, כשיש שאלה טובה. כן. אז דבר ראשון, זה מאוד תלוי במצב תודעה שאני נמצאת בו באותו רגע. זאת אומרת, אם אני נמצאת עכשיו במצב של אלבון, אני יכולה להעלב מנהג מונית או מנמלה ברחוב. כאילו, זה לא בהכרח יהיה קשור למה שקרה עם הבן אדם או לגודל המקרה. ואני כבר הייתי במקרה ש... היה לנו איזשהו מקרה כזה, לא משנה, איזשהו פרויקט שאני עושה שהוא יותר ציבורי, ומישהו כתב נגדי פוסט, כאילו אני בפוליטיקה, מי ישמע, למה אני צריכה להיות בכלל מצב שכותבים נגדי פוסטים? וזה כן טלטל אותי לרגע, אבל כל כך הייתי באותו רגע במצב תודעה כזה, שהסתכלתי על זה כהזדמנות עכשיו. כזה זה גבוה, כזה זה אליים. כן, שרואה את הדברים כמו שהם. אז בגלל זה אני אומרת שבעיניי, וזה כבר שיחה אחרת, אבל היא קשורה, שכמובן שכחלק מהחיים אנחנו חייבים לעשות עבודה תודעתית, ואנחנו חייבות כמה שיותר להיות מחוברות לסנטר שלנו, ולעשות כל אחת את הגרסה שלה למדיטציה, יש לכם אפילו, את הדברים. אני אגיד לך אפילו יותר מזה, את אמרת משהו מאוד מטאיסטי עכשיו, כי אנחנו בתפיסת המטאיזם מאמינות שהמציאות היא הולוגרמה למה שמתרחש בתוכנו, זאת אומרת שאם את בהעלבות בתוכך, יגיע הנהג מונית, יגיע נמלה, האיש מה זה, הנמלה, יגיעו כדי להראות לך אחד. ואנשים זרים מצבים את עצמי בסנטר כן. שלך, באמת, החוויה והמפגש עם העולם הוא יהיה אחר לגמרי. כן, אבל זה... שוב, אני לא אומרת את זה בקטע של, אז בואו תמיד נהיה בסנטר. החיים זה החיים. נכון. ולפעמים אנחנו ככה, ולפעמים אנחנו ככה, אבל אם כל דבר אנחנו לוקחות כהזדמנות לעבודה, גם כשכואב, כואב שריפה, שריפה נכון. בתוך הפנימיות שלי, בסדר, אז תביאו את זה, ואנחנו מתמודדים עם זה, וזה החיים. אבל אני רגע אגיד ש... אז חשוב שכאילו מה שאנחנו זה שדבר ראשון לצאת לאור מבחינתנו, בואו נגיד שזה צריך להתחיל מלהיכנס לאור, אוקיי? קודם כל להיכנס לאור, שזה אומר, אני רגע רוצה לעבוד עם השאלה של מי אני, מה חשוב לי, מה אני רוצה לתת בעולם, וגם אם אני לא יודע את התשובה עדיין, עצם זה שאני שואלת את השאלות נכון. האלה, זה הדבר, נכון. אוקיי? ועבורי התחלנו לדבר בתחילת הפרק רגע על הידות, אז כשהבן שלי נולד, לוי, זה היה ברור... שאני עכשיו הולכת לכתוב את הספר. עכשיו תבינו, אני רציתי לכתוב ספר, ואני בטוחה שיש אנשים נוספים שמקשיבים לנו, והם תמיד רצו לכתוב ספר והם עוד לא כתבו, או שהם תמיד רצו לפתוח את הבית קפה הזה והם עוד לא פתחו. נכון. ואת מיום ליום שונאת את עצמך, כי את מסתכלת במראה ואת יודעת שיש את הדבר הזה שאת רוצה לעשות ואת לא מצליחה לעשות. והיה משהו שכשהוא נולד, הוא כמו הביא איתו את הקטע הזה של עכשיו... של מה? מה זה? עכשיו את עושה את זה. עכשיו את עושה את זה. עכשיו זה הפחיד אותי מאוד, פחד מה, ואת הספר, ספר חשוף. זה ספר מאוד... על המיניות שלי. בדיוק, מאוד חשוף. זה לא היה לי את ה... לא היה שום דבר בחיים שניהלתי אז, ובסוג הקריירה שהייתה לי אז, שהיה כמו גשר בשביל שאני אכתוב את הספר הזה. זה לא. זה היה מעבר חד, את אומרת. זה היה מעבר, כאילו מה זה חד? עכשיו שאני מסתכל בדיעבד, אני מחבר את הנקודות, כמו שסטיב ג'ובס אומר, אבל זה לא חוכמה לעשות את זה בדיעבד. בזמנו זה היה כמו פניית פרסה מטורפת, שמה עכשיו אני אכתוב ספר על המיניות שלי, אבל הבנתי ש... וזה גם חשוב, אוקיי? בוא נקרא לזה שלב שני. הדברים האלה, נכנסנו לאור, אוקיי? אנחנו ממציאות מודל עכשיו בלייב. לא, אבל זה טוב לי, אני אגיד לך למה. כן. כי אנחנו בחדר כושר עובדים מאוד מסודר. ואנחנו בדיוק אחרי התקופה של החיפוש של הייעוד, כלומר, נכנסנו לנקודה ודייקנו, ואז גם הפכנו את זה למודל, לשפע, איך גם מתפרנסים מהדבר הזה. ואז עבדנו החודש על פחדים, ואנחנו בדיוק עכשיו בשלבים לקראת היציאה לאור. אני סתם, אני מהנהנת, כאילו את מספרת לי פעם שנה, אני בחדר כושר, כן? אני מאוד מאוד ממליצה לאנשים להצטרף, זה דבר מדהים וזה מאוד עוזר. אז אני יודעת בדיוק כמובן על מה את מדברת, אז אני אגיד שברגע שנכנסתי לאור, שאלתי את האור את השאלות, במקום לשאול את העיתון, או את מה מגניב, או את מה נחשב, שאלתי את האור את השאלות, מי אני, מה חשוב לי, מה אני רוצה לתת. במקום להגיד לעולם מה אני רוצה שהעולם ייתן לי, אני שואל את העולם, מה אתה רוצה שאני אעשה? אוקיי? אני כאילו, רחם, תכניס אותי להיריון, אלוהים. אבל או העולם, או מי שלא מקשיב. כשלוי נולד והתחלת לכתוב את ה... עוד לא הגעתי לשלב השני, אבל בסדר, פתחת את זה, כן? התחלת לכתוב את הספר שלך, שהוא ספר מאוד מאוד חשוף, את מתארת שם דברים כן. מאוד אינטימיים, אוקיי? לא פחדת? ברור שכן. לא היה לך... רגע, מה... אז אני אגיד, אוקיי, זה מעולה. ואז, זה היה השלב הראשון, מה שעכשיו תיארנו, ואז השלב השני, זה אני אומרת, אוקיי, האור... אלוהים, היקום, אנרגיה, מה שלא תקראו לזה, נתן לי תשובות, הוא אמר לי, הוא נתן לי עכשיו, הוא שתה לי רעיון, הוא הכניס אותי להיריון עם איזשהו רעיון שרוצה לצאת, לא משנה, ספר, בית קפה, whatever. אז עכשיו אני הולכת עם זה, ואני הולכת עם זה יחד עם הפחד, ואני הולכת על זה ללא תלות בתוצאה בכלל. זאת אומרת שאני זוכרת שהתחלתי לכתוב את זה, אמרתי, זה לא משנה אם 20 אנשים יקראו את זה. ובאמת, היום אנחנו, הספר רב מחר כבר, ובאמת אני כל יום מקבלת מכתב, כל יום, אני מקבלת לפחות מכתב אחד, על מה זה עשה לנשים, בין אם הם חרדיות, חילוניות, גרות בוונצואלה, גרות בישראל, אוקיי? איזה זכות זה, אני יודעת מעצמנו,
שאנחנו כל היום מקבלות את החיבוקים האלה. שוב פעם, זה הטקסטים הקטנים או הארוכים, כל אחד והסיפור שלו. אבל לא תיארתי את זה לעצמי בכלל. וזה כזה זכות לעסוק, עוד לפני היציאה להוא, לעסוק, אוקיי? זה מה שאנחנו עושות ביום יום, הנה, זה כביכול העבודה שלנו. עכשיו, יושבת פה ולדבר, אוקיי? או איזה זכות זה לעסוק בדבר שהוא באמת נותן את הערך האמיתי לאנשים. אבל הדרך היחידה בעיניי לעשות את זה, זה רק אם אנחנו מסכימות להיות צינור לאור. זאת אומרת שהדבר הזה שאנחנו מדברות עכשיו על לצאת לאור, זה לצאת מהאור. זה להסכים לצאת מהאור, כי להסכים להוציא את האור. כי אחרת, אנחנו לא נדע את הרעיונות שיביאו את זה. ללא תלות בתוצאה, וזה משהו בעיניי מאוד חשוב, כי הרבה מאוד אנשים נמנעים מלעשות, כי אומרים אולי זה לא הצליח, אולי הפדיחות. אגב, חשוב לי להגיד משהו בקשר לזה, כי זה לא חוכמה לבוא ולהגיד, ואני נותנת פה... אף פעם עוד לא ראיינו אותה. כן. זה קטע אחר, אני רואה. זה לא חוכמה... אפשר לתת למיקרופון פתוח. זה לא חוכמה... אני אחזור. זה לא חוכמה לבוא ולהגיד, כן, בלי תלות בתוצאה, ואז אנחנו מדברות על דברים שמאוד הצליחו. בואו אני אגיד לכם שהיו פעמים שיצאתי מהאור, שזה שבפרק, במקום לצאת לאור, לצאת מהאור, יצאתי מהאור למשהו שלא הביא הצלחה. אבל למה את קוראת את זה לצאת מהאור? אני מרגישה דווקא הפוך שאני נהיית צינור לאור. לצאת לאור. אני מזריקה את האור החוצה. אז להוציא את האור. תסתכלי, גם לך וגם לי יש פה גדול. כן. יש אנשים שמזהים אותנו by the pay. כן. by the pay. כן. אני לא אהבתי את זה, אגב. אני לא יודעת מה לגבייך. את אהבת את זה? את הפה שלך? שהייתי קטנה לו, ואחר כך מאוד. אוקיי, אז אני ממש לא אהבתי, ועשיתי מלא אישורי שיניים, וזה וזה וזה. שום דבר לא עזר, כי זה לא השיניים, זה הלסת, זה שופר. כן. רק, התאהבתי בזה, רק שהבנתי שאלוהים ברא אותי כך בכוונה. בגלל הצינור הזה, השופר הזה שצריך לצאת החוצה. כן. אוקיי? להוציא את האור החוצה. אז אני שואלת, למה את קוראת לזה לצאת מהאור? זה לצאת, אני נותנת לגוף שלי, לכלי, להיות... אני מבינה מה את אומרת. אני כאילו, אז אולי אם הייתי צריכה לבחור כל מילה, הייתי אומרת לנבוע מהאור, אוקיי? זאת אומרת, מה שאני מתכוונת, כשאני אומרת לצאת מהאור, זה נשמע כאילו הלכתי מהאור. בדיוק. אבל אני מתכוונת לזה שאני מגיעה, שהמקום שאתה מגיע ממנו הוא האור. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה לתת לכם דוגמה. לפני כמה שנים, היה לי חלום לעשות מופע יחיד, אוקיי? עכשיו, זה לא שחלמתי לעשות קריירה כמישהי שמרימה מופע יחיד, היה לי איזשהו ויז'ן בראש. בדיוק קראתי את נשים שרצות עם זאבים, שזה ספר חובה. בעיקר לנשים, אבל גם גברים יכולים, בלתי אפשרי לסיים אותו. רק נשים. אבל חובה להלעל בו. רק מי שיש לה המון זמן. לא, הוא תנך של נשיות, אז מי שרוצה להטמיע אנרגיה נקבית, גם אם הוא גבר, זה פשוט מדהים. אפילו אם אתה קורא ממנו בקטנה. בקיצור, היא מדברת שם על זה שלפעמים, רק לשלוח לתת מודע שלנו מסר, שהיצירתיות שלנו חשובה, יכול לייצר תנועה מטורפת בחיים שלנו. יפה. ללא תלות בתוצאות. יפה. עכשיו, אני הרמתי ביום הולדת שלי מופע יחיד. חברים שלי באו, כי אין להם ברירה. זו הייתה יום הולדת שלי, אוקיי? איזה אומץ. זה היה רגע לא, לפני, רגע לפני הקורונה, זה היה ב-2020. וואו. הרמתי מופע יחיד. עכשיו, תקשיבו, היה חובבני. אני לא יכולה להסביר לכם כמה היה חובבני ברמות. מה, מה, מה? כן, עשיתי שם כל מיני כזה שילוב בין אני שרה משהו, אני עושה קטע דרמה, אני זה, אני מפעילה את הקהל, מפעילה את הקהל, אבל בסוף, אני אומרת לכם היום שהמופע הזה מאוד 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 תמך בכתיבה שלי את הספר, אוקיי? הוא נתן כאילו לחיה הזאת לצאת. כן, הוא נותן למשהו לצאת, ואני אומרת, אנחנו צריכים להסכים לצאת, לנבוע מהאור, לצאת לאור, ללא תנאים. אנחנו חייבים להסכים לזה. אחרי שעשית את המופע החובבני הזה, כמו שאת אומרת לו, לא ישבתי עם עצמך עם המלא קולות ביקורתיים, ואיזה פדיחה, ומה עשיתי, ויו, וזה. ישבתי, אני בהתחלה סיימתי וחשבתי שהיה מדהים. זה כבר טוב. זאת האמת. חשבת שהיה מדהים? אבל זה, היו לי חברים מסוימים שכזה, שהם יותר בתחום של... חשבת שהיה מדהים? חשבתי שהיה וואו, כן. וואו. עכשיו, אגב, לחלק, אלה שלא באו בעין ביקורתית, באמת עבורם היה מדהים, כי הם ראו אותי, הם ראו אישה שעושה את מה שהיא רוצה לעשות, והיו כמה רגעים מאוד מרגשים, כי עשיתי שם, תראה, דברים, עולם של סדנאות זה העולם שלי, אז עשיתי שם דברים סדנאים מאוד כזה מאפשרים, והיו קטעים שכולם שרו ביחד וזה, אז היו אנשים שבשבילם זה החוויה משנה תודעה, לראות מי שהיא עושה דברים כאלה. אבל אחרים שמגיעים מהתחום, זה צרם להם. כאילו, מה את קוראת? לא מקצועי בעלי. את קוראת לדבר הזה מופע. אז כאילו, שהם אמרו לי, כאילו, תיאת, את קולטת על הדבר שלהם, שזה כזה, תיאת, לא אמרו לי את כל הימת הפנים, אבל רק איזה שנה אחרי, איזה חברה אמרה לי, תשמעי, הרגשתי שזה לא ממש היה להתחשב בקהל. יו.
זה היה קצת יותר כאילו, עכשיו סבבה, היום יכול להיות שהייתי עושה את זה אחרת, כאילו יותר התבגרתי מאז, אבל... את יודעת שגם לי היה מופע, אבל לא יחיד. באמת? איזה מופע היה לה? מה, אירוויזיון? לא, לא אירוויזיון, שירו ביחד, זה בעצם היה סוג של העתק של מופע חרדי גדול. אנחנו צריכות להרים מופע. לא, לא, תקשיבי, לא, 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 את לא תסחפי אותי לשטויות האלה, לא, ממש לא. תגידי לי, את רוצה שנעשה מוצר, נעשה, אבל לא תדברי איתי על המופעים, אבל תקשיבי, זה היה מופע. כן. אספנו את כל ילדי השכונה, הם היו באים למקלט, ואנחנו בעצם היינו מופיעות. הרבה מהשירים הם לחנים שלי. זה מדהים. כולל גם מילים. יש גם שיר, שהוא בעצם היה שיר הנושא, והוא היה שיר שלי. אני יכולה לשיר לך אותו. כן. את באמת יודעת השיר? כן, בטח שהיא יודעת. אז מה, גם אני כשהייתי ילדה היה לנו להקה ויד, כאילו... תקשיב, אבל אני רוצה להגיד... אלוהים לא ידעתי, שירים חסידים, שאני ביטחה, לפעמים זה עולה לי. וואו, איזה יפה. תראי, איזה מדהים זה שילדה... אבל אני רוצה להגיד שזה משהו שאיבדנו מהילדות, לדעתי. נכון. זה שעכשיו את אומרת לי, את לא תגררי אותי, נעשה מוצר, והכל צריך להיות מאוד למטרה. יש לזה יתרונות, אני מבינה, אבל יש לזה גם חסרונות, כי אנחנו מאבדים את זה שהחיים הם משחק. אני משחקת כל היום, אבל... אתן שתיכן פה שופרות ופה גדול, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, אני בטוחה שאני לפחות משמיע קול של חלק מהצופים והמאזינים שלנו. אתן מלאות בביטחון. לקחת ולעשות מופע, ככה מול החברים, לקחת ולעלות לבמה, לא משנה שאת משתלת ונחנקת ומפחדת, יש לכם מראש בילטין המון ביטחון עצמי. אני יכולה להגיד שאני עובדת שנים על האומץ בכלל להתחיל לחשוב מה אני רוצה, שלא לדבר... אולי את עושה מופע עכשיו. כן, מופע סטנדאפ. אז רגע, יש לי פתרון למה שאמרת. בבקשה, אני חושבת שישמחו לשמוע את זה. אני שואלת, איך עשית את זה? רגע, אני רק מחזירה אותנו, אמרנו... יואו, איזה מוזר זה! שאלה, רק אמרנו שלב ראשון, אתה שואל את האור את השאלות, השלב השני, אתה מסכים לצאת ללא תנאים, ואז השלב השלישי, בואי נגיד שזה שלב של... אבל אני מפחד, אני מפחדת, אוקיי? הפתרון הכי טוב... על מורקי. ששמעתי לבעיית הביטחון העצמי, ושמעתי בהרבה מקומות, אני ג'אנקית של דברים רוחניים, אוקיי? אני בכל, כל התוכניות שאתם מכירים, אני בהם. זה בספר שקוראים לו Reality Transurfing, אני הכי ממליצה עליו בעולם. בינתיים כבר המלצת לנו פה על ספרייה. מה שהוא אומר על ביטחון עצמי, זה שהדבר הכי טוב זה להבין שאנחנו לא חשובים. מה זאת אומרת? כשאני באה ואני אומרת, רגע, אבל אין לי ביטחון, אני מפחד, ומה יחשבו, ומה זה, ומה זה, אז אני מייחסת לעצמי המון חשיבות. נכון. כאילו זה משנה. נכון. כאילו זה משנה. אומרים, זה לא משנה, לאף אחד לא אכפת, אוקיי? זה בכלל לא משנה איך את תצאי, זה לא משנה איך אתה תצא, וברגע שמראש אני מסכימה להיות לא חשובה, אני פשוט יכולה בצורה עניינית להביא את הדבר, ואז אני רואה את הפחדים ורואה את זה במקום עכשיו, יש כל כך הרבה קורסים ודברים לפמפם ביטחון עצמי, ואני חושבת שזה רק מזיק לנו, כי זה שוב מכניס אותנו לתוך הדבר של אנחנו חשובים, ויום אחד אנחנו נהיה מוכנים, ואז נוכל לצאת לאור. בפרט אם אנחנו מדברים על לצאת לאור, הרבה פעמים אנחנו אומרים, אנחנו באות בשם הרוח, בשם האור, מתוך השליחות. אצלנו כל דבר זה לשם שמיים. בדיוק. לשם שמיים. אז יצאות הדברים שאנחנו עושות לשם שמיים. ולכן, זה לא משנה. הוא בכלל מיית. בדיוק. כן. את צריכה להיות צינור. ובנוסף למה שאמרת, ואנחנו מאוד חיות את הדבר הזה, כלומר, ממש, זה לשם שמיים, זה להתמיר כל עשייה בעצם לעשייה שהיא משמעותית. בנוסף לזה, אנחנו מאמינות בעל מורה, זאת אומרת, לא לפחד מהפחדים. נכון, מפחיד. ליהנות מזה גם. מפחיד פעם, שנה, שנייה, שלישית, רביעית, זהו. חמישית כבר לא יפחיד. כבר תתגעגעו לריגוש. אגב, יש מי שאומר שאם זה לא מפחיד, אז זה לא מספיק גדול. זה לא צעד מספיק משמעותי. אז בסדר, ליהנות עם זה וללכת עם זה. אנחנו ממש ככה על מורה. האל רוקד עם המורה. זה המשחק פה של החיים. אנחנו הולכים עם הפחדים שלנו, רוקדים איתם. אבל אני רוצה שננחיח את זה שיש אנשים שהדרך הזאת יותר, הוא לוקח להם יותר זמן, שזה דורש עוד קצת אומץ, עוד קצת עבודה, יוצאים בעוד צעד, בעוד צעד, אבל זה מתבקש, זה נדרש בשביל ה-well-being שלנו. זה לא רק יש אנשים. לכולנו, כולנו, כל מי שיושבת פה בחדר כרגע, יש עניינים עם חשיפה ויציאה לאור. כן, אז על זה הייתי רוצה שנעשה את היעלון. את, אני, כולנו. עוד מעט אנחנו... כל פעם אני, לפני שיש לי... כי אם נגיד, אני אומרות שטוב, השלב האחרון זה להיות פשוט הצינור, להסכים להיות הצינור, אז כשאנחנו הצינור, יעלו דברים. ותמיד יעלו הדברים הלא פתורים שאנחנו צריכות להתמודד איתם, ואז את מתמודדת איתם, ואז עולה הדבר הבא, והדבר הבא, אז זה דווקא ספירלה של אותו דבר. נכון. אני שמתי לב שכל פעם לפני שיש לי איזושהי קפיצה, אני מרגישה לא טוב פיזית. עכשיו אני נכנסת למין מקום כזה של חוסר אונים. היה לי את זה אפילו היום.
אני חזרתי עכשיו מנסיעה לחול, שהייתה לי מאוד משמעותית, גם משפחתית וגם מקצועית. ובדיוק אני סיפרתי לכם במעלית שאני הרגשתי פיזית שבורה, שבורה. ואני יודעתי שזה קשור, גם בערב יש לי משהו, וגם פה איתכם. ואני באזור נוחות שלי, כמה שמצד אחד אין לי בעיה להיות על במה, תביאו לי מיקרופון, אין לי פחד קהל, מצד שני, אני... לא היה לך אף פעם אגב, או שהיה לך ועדה? לא, אף פעם לא היה לי. ככה הגעתי, כן. באמת? אבל יש בי משהו שכן יש לי את האזור נוחות שלא לצאת מהבית ולהיות ב... ולהיות בזון שלי, ולהיות בעשייה שלי, וכאלה. אבל את מלא מחוץ לבית, את כל לא הזמן זה. יוצאת. זה לא נכון, זה לא? נראה לך ככה. יש לי לפעמים 3 שבועות שאני לא יוצאת מגש, כאילו, אוקיי. מהשכונה בכלל, כאילו, וזה מאוד נוח לי, ואני מספרת לעצמי סיפור גם ש... אבל מה הבעיה? אני לא יוצאת שנים, חוץ מלפה. תראי, אם זה בעיה, את יודעת, זה אני לא חושב שזה בעיה, אני חושב שזה נהדר, הכל יכולה, בא אליי. את יכולה להגדעת על עצמך, אני לא יכולה להתיימר להגיד לך אם אצלך זה בעיה או לא. אני יכולה להגיד לך עליי, שפעם קיבלתי שיקוף ממש יפה, היא אמרה לי, המסע שלך בחיים זה ללמוד להיות, להפוך להיות מאכבר לפרפר. למה? כי אכבר כל פעם יש גבינה, הוא יוצא מהמאורה, לוקח את הגבינה, חוזר למאורה, קיבל מה שהוא צריך פרפר, מתופף בחיים מפרח לפרח, עובר בין הצוף. ועבורי המקום הזה של, מבחינתי, האתגר הבא שלי שלה לצאת לאור, זה מאוד קשור בלהסכים לשחרר שליטה, ולתת לה, להסכים לחיים להוביל אותי. וזה ממש מפחיד, הקטע הזה של להסכים לחיים להוביל אותי, בגלל שהמקום של ה... כי זה לא הטבע שלי. הטבע שלי והאוטומט שלי זה לנווט את הדברים, זה להגיד, טוב, זה אני אעשה את זה, וזה יוביל אותי לזה ולזה ולזה. אבל בסוף האור והחיים יודעים יותר טוב מאיתנו. אז אני חושבת ש... אם אנחנו רוצות באמת להסכים לצאת לאור ולהיות צינור לאור, אנחנו צריכות בהכרח להסכים לשחרר שליטה. כן. וזה מפחיד. מאוד. זה מאוד. הדבר שהכי מפחיד אותי בעולם. איך את עושה את זה? אז אני כל פעם עושה את זה קצת. אני עדיין ממש בשום צורה... אני הכי בן אדם של שליטה, ואני הכי עוד לא... כאילו, זה מסע ממש. אבל... נגיד, אני אתן לך דוגמה, עכשיו אני עובדת על איזשהו פרויקט חדש, ובראש שלי יש את איך שאני יודעת שעושים פרויקטים, ואיך מתחילים פרויקט מ-0 ל-1, כדי לעשות את השלב הראשון, אבל אני רואה שאין לי מימון, כבר אין לי כוח לעשות את זה ככה. זאת אומרת, אני מנסה לעשות את זה בדרך הרגילה, ואני מתעייפת, אני מתעייפת באמצע. ואז יש בי משהו שבדרך כלל אני אלך לתסכול, ואני אגיד, טוב, אז אני לא יכולה, טוב, אז לא משנה. ואני רואה שעכשיו יוצא ממני משהו שאומר, טוב, אז תראו לי איך. משהו שאומר לחיים. מתמסר לרוח. כן, אני אומרת לחיים או ל... Show me the way. תראו לי איך, אין לי מושג. רציתם שאני אעשה את זה? סבבה? זה שלב מדהים, זה שלב מתמסר. אבל זה לא פשוט בשבילי. אבל זה שלב מתמסר, זה השלב הכי כיף. כן, ואני יכולה להגיד לכם שגם אצלי אני מאוד מרגישה את זה בהיבטים הכלכליים, ש... גם אצלי בקטע כלכלי אני אהיה מתוכננת, וטוב, הכסף מגיע מפה, ואז הוא מגיע משם, ואז הוא מגיע מפה ומשם. ועכשיו, כל דרך שבה אני רגילה להביא מימון של פעם בנוחות שלי, היא לא מרגישה נכון, היא לא מרגישה פתוחה. ועכשיו, כדי לצאת לאור, אני חייבת גם לצאת מהאור, עם עין, אני צריכה לצאת מאורי. וואו. אני צריכה לצאת מההרגלים שלי, אולי נגיד שזה השלב האחרון, אני לא יודעת, אבל אני צריכה לצאת מהדרך הרגילה שלי, כי... כי, כן, כי... אני מאוד מקבלת את זה, שזה שלב בדרך. אתה נאלץ לעשות דברים שאתה לא רגיל לעשות, שאתה כן. פחות אוהב לעשות, שהם לא הקפופטי שלך. זה כן, לא נעים לי. דפנטלי, זה mm-hmm. כל כך חשוב. אני זוכרת אותנו נוסעות לצורך עניין לקוסטריקה. לא רוצות לנסוע, אבל following the spirit. נכון. Okay? אני יכולה להגיד לכם עכשיו שלפרויקט הזה, לא משנה, עוד לא אפשר, עוד מוקדם מדי כדי לדבר עליו, אבל אני יכולה להגיד לכם ש... כבר כמה שבועות מבקשים מאיתנו לתת מימון אליו. הנה, יש לי את זה שיכול לתת מימון. אני אשמח לתת לזה מימון. מדהים. ואני כל הזמן אומרת, לא, אנחנו עוד לא מוכנות. לא, אין לנו עדיין תוכנית. לא, אני עוד לא יודעת מה אני נותנת לך בעד. כי מצד אחד זה באמת נכון, אני באמת לא מוכנה. מצד שני, זה חסימה. אני חוסמת. אני חוסמת פה משהו. למה אבל את חוסמת? אני מנסה להבין. כי אני מפחדת ש... הפחד שלי מלקבל מימון מהסוג הזה, של משקיעים, תורמים, דברים כאלה, זה שאז אני אצטרך להיות בסיטואציות של דברים שאני לא רוצה לעשות. אני אצטרך, אני ארצה לשנות את דעתי, ואני לא אוכל לשנות את דעתי. ואז, הרבה פעמים שאנחנו לא מקבלים החלטה, אנחנו חושבות ש...
אנחנו מקבלות החלטה, אז כל האפשרויות תוחות, אבל זה בדיוק ההפך. כשאנחנו לא מקבלות החלטה, זו גם החלטה. זאת החלטה, וזה יוביל אותנו לאיפה שאנחנו תמיד מגיעות. בדיוק. זה יוביל ליעד הרגיל דווקא. ממש. וכאן, לא יודעת, יכול להיות שזה היהלום, אין לי מושג, תגיד אותה. עוד מעט אנחנו נראה, מה כרגע יושב בחייך, עוד מעט, איזה כיף, יהלום. יושב, אני יכולה להגיד שהדבר, יושב בחיי, גם מה שאמרתי עכשיו של הקטע של ה... אני לא ארגיש טוב לפני דברים זה, שזה ברור לי שזה זה, וגם הדבר של המימון. אני ממש רואה את זה. אז רגע, הדבר הראשון של ה... מה אמרת היה הדבר שאני לא ארגיש טוב, שלפני... אבל זה בסדר, זה קורה. זה קורה, זה סוג של איתות של הגוף שאומר, קצת מוריד את האנרגיה, ואז עוגר. אוקיי? ככה אני רואה את זה. כן. כשהיו אירועים, עוד מעט חוזרים, אביב חוזרים, יש לנו לוז אירועים בקיץ. ברוך השם. אני אוהבת את האירועים. היא אוהבת, היא ממש אוהבת. אני אוהבת את העובדה שאנחנו מצליחים לגעת בקהלים חדשים, אבל לעמוד על הבמה ולהעביר, פחות כאילו, לא מחכה לזה, לא מתגעגעת לזה. אני מאוד אוהבת. ואני אדם ביישן, את לא מבינה מה זה ביישן, אני, זה קטע. שם זה דווקא האזור שהוא נוח לי יותר. גם אני, אני כמוך, זה מחוץ לאזור הנוחות שלי. מצד אחד אני לא ביישנית, ואני זה, ואני אענה. אני כבר יבוא, אני אענה, אבל זה מחוץ לאזור הנוחות. אני שם, אני מתמכרת. אני אגיד בהתחלה למה לא. כיף לי, כיף לי עם הקהל, אני וואו, זה בטורף מה שקורה שם. אבל לפני, כל דבר שמוציא אותי מהמערה, הוא פחות נוח לי. אני איתך, יש לי את זה גם. אז העניין הראשון שדיברת עליו, על לא להרגיש טוב לפני קפיצה, זה נשמע לי דרך של הגוף לאגור אנרגיה, לרפא את עצמו, לאגור כוחות. כאילו, את אומרת, הוא לוקח אותה שנייה להתכנסות אולי, או אפילו שנייה להוריד הילוך כדי להתען. ככה אני רואה את זה, ככה, לי זה קורה תמיד. יש לי בראש את האימג' של הרוגטקה, שזה הולך שנייה טיפה אחורה, ואז בדיוק, טס. יש, ממש, בדיוק. שוב, זה לא מחייב מחלה קשה, למשל, לימור, כשחזרנו לארץ, שבוע הייתה עכשיו עם... וואי, זה קשה. ממש, חום ועניינים. זה לא חייב להיות כזה קשה, אבל זה בסדר לי שאני ביומיים שלפני, ככה רגע בהתכנסות, ופחות בדיבורים, ופחות בלאוד, כמו תמיד, זה בסדר לי, אני עוגרת את כל האנרגיה לאותו אירוע, או אותו אוקייז'ן. הדבר השני מעניין אותי יותר, שהזכרת... של המימון. של המימון. אבל תסבירי לנו שנייה יותר, אם אפשר את הדבר. כן. אוקיי, אז אני אגיד שזה מעניין שאנחנו נכנסות למקום של כסף, כי זה נושא, אני יודעת שזה לא נושא הפרק, מצד שני, ברור שהוא קשור. ברור שהוא קשור. את רוצה להגיד על זה מילה? כי גם לי יש משהו להגיד על זה. אני אגיד לכם איפה אצלי זה קשור. אצלי זה קשור כי בשבילי, גם אם זה נכון וגם אם זה לא נכון, יש משהו בתודעה שלי שמחבר כסף עם ערך של העבודה שלי, אוקיי? יש ערך לעבודה שלי בעולם. וזה לא בקטע של ערך חיצוני, כי אני אומרת, לפעמים אני חוסמת את המימון לחלוטין, ואני זאת שלא נותנת מספיק את הערך. את מתכוונת אבל שזה המדד, זה נותן איזשהו ברומטר, וזה פנטסטי אגב. זה גם מדד להתמסרות, זה חלק מהלהסכים. אני חושבת שהסיבה שנברא בכלל הכסף, או יזבי כסף, עוד מעט לא יהיה כסף, לא היה כסף בעבר, היו דברים אחרים, גמלים, כבשים, עניינים. זה בעיניי סוג של תמריץ עבורנו, לייצר ולהביא את הקול שלנו. הרי אילו היינו צריכות, אילולי היינו צריכות כסף, משאבים, חיים פה, כנראה שלא היינו מביאות את כל מה שיש לנו להביא. כנראה. בואי, אנחנו כל היום מייצרות ומייצרות ומייצרות. זה מטורף מה שאנחנו מייצרות. חלק מזה זה שיש גנט ויש פה מחויבויות ויש פה... זה תמריץ עבורנו בני האנוש. אני חושבת אבל שזה מעולה ושזה מדהים שיש לך את החיבור הזה, כי הרבה מאוד אנשים, כשזה מגיע למקום של כסף, לא נעים להם. לא נוח להם לקחת, לא, לא, אני עושה את זה בשליחות, לא, לא, תודה. ואני חושבת שהחיבור הזה הוא מאוד חשוב. אני חושבת שיש לי שם גם משהו. אבל אני חושבת שהוא אפילו אצלה מגביל. כן, אני חושבת שיש לי שם גם משהו. כי יכול גם לבוא כסף שהוא קשור בערך קיומי, אוקיי? לא בהכרח ערך של עשייה. יכול להיות בערך קיומי. בערך של עשייה מצטברת, לאו דווקא עשייה של זמן או של נתינה. את מבינה מה אני מתכוונת? לא. את מבינה מה אני מתכוונת? אז כנראה שאני לא מסבירה את זה מספיק טוב. אני אדייק. את צודקת, וזה גם מה שככה אני רואה כסף, כמטבע או בעצם מד ברומטר
לרמת הערך שאנחנו חווים. אנחנו ככה מדברים על זה תמיד. גם נרקיס הבנתי, כך אמרה. צד האור של זה, זה שזה מצוין, יופי. אז אני רואה איך כשהערך שלי גדל, אז השפע גדל גם בהתאמה. זה נהדר. בצל של זה, או אם מחזיקים את הקצה השני של זה, זה גם יכול להיות מגביל, כי, רגע, יכול להיכנס שפע אדיר, אינסופי, שהוא לא קשור לערך של הפינאט שאני בכלל. או בטח לא לעשייה שלי. יכול להיות פה שפע אדיר שהוא בכלל, מי את בכלל? חוזרת לאותה מי את בכלל קודם. שאת לא חשובה, כן. מי את בכלל חשובה, את לא רלוונטית. כן. ועדיין יש פה שפע. כן. אז בצד צל שלו, צל במובן של... שאנחנו מגבילים את זה לאיך שאנחנו תופסים את הדימוי שלנו. נכון. ולי יש גם את הקטע של הלא נעים, ולא רק בכסף. אני חושבת שאני יותר באזור נוחות שאני בנתינה, ואני פחות באזור נוחות שלי שאני בקבלה. גם אני, ביג טיים. גם פיידי ככה חבל על הזמן. כן. ממש. הכי כיף לתת. הכי כיף. זה הכי נועה. הכי יותר... אנחנו מרגישים יותר טוב עם עצמנו כשאנחנו נותנים... זה מרים לנו יותר. זה גם מרגיש חזק. נכון. זה שאנחנו עברנו כבר כמה שנים מלהיות חברה בעם לעמותה, אנחנו עמותה. אנחנו פה בשביל הציבור, אוקיי? וואו, זה הקל עליי את כל ההתעסקות עם כזה. עכשיו, ברור לכולם שאנחנו כן, וצריכים אגב, עמותה צריכה עדיין. עמותה צריכה להיות מסגשגת. מאוד מסגשגת. כלכלית, רווחית כמובן, אבל... בוודאי, היא צריכה לפרנס את כל ה... עשרות אנשים שפועלים שם ומשקיעים את החיים שלהם, עמותה, בקטע טוב. אבל זה הוריד לי את השאלות האלה של רגע, אבל מה, אני מתפרנסת מזה? אני מרוויחה מזה? זה כאילו, כן, את מתפרנסת, את מרוויחה, זה בסדר. אבל זה ניקה לי את השאלות האלה של, עוד פעם, זה גם מגביל, זה גם הגבלה. מעניין, עצמת. כן. שאלה מה צריכה את זה? כי מה שמשנה זה מה שאת מביאה. זה לא משנה הצורה. נכון. נכון, אבל עלה פה כן העניין של כמה אני צריכה לתת דין וחשבון לאנשים נוספים שהם פה עכשיו משקיעים וכו'. אז אני חושבת שיש משהו שנורא נוח לי גם, וזה קשור אצלי, זה מתחבר אצלי לקטע של להעדיף להישאר בבית. אצלי הדבר של להעדיף להישאר בבית לעומת לצאת החוצה קשור אצלי באזור נוחות של זה שאני יכולה לשנות את דעתי, שאני יכולה להישאר מאוד גמישה. ויש משהו שמתחבר לי ברגע שנכנס כסף ועוד אנשים, שאני יכולה אולי להיכנס לכלא. זה דברים שחוויתי כבר בעבר, שהרגשתי אני תמיד הייתי יזמית, יזמת, איך שלא אומרים את זה, וכבר קרה לי בעבר שהקמתי ארגונים שהם עשו טוב ללקוחות, הם עשו רווחים, הם עשו טוב לכולם חוץ מלי, אוקיי? ושמאוד סבלתי מזה. ויש בי משהו שמפחד להיות בסיטואציות של מבנים שהם לא מאוד מאוד גמישים, אבל זה מגביל. כי אני יכולה למצוא בתוך מבנה את הדרך שנכונה לי והכל, וזה משאיר אותי, זה מונע ממני. הנה, אני רואה עכשיו, האמת שכל החיים אני זוכרת מצבים שאנשים מבקשים ממני. להשקיע בעשייה שלי, ואני אומרת לא. זה מה שאני זוכרת כל החיים. אוקיי. יש בזה גם, אני יכולה גם את זה מאוד להבין, אגב. אני יכולה גם את זה מאוד להבין, את שומרת על החופש שלך, ועל 100% אותנטיות לעצמך. את הריבון... שאגב, זה גם מדהים לדעת להגיד לא. זה מעולה. זה מדהים להקשיב מה נכון לך. אבל מי אמר שאני לא יכולה להיות בחופש כשאני ביחסים עם אנשים? עכשיו נדבר על יחסים. כן. אוקיי, נדבר על יחסים, נדבר על שותפויות. אני מאוד מאוד אוהבת שותפויות. מאוד אוהבת שותפויות. בלי שותפויות לא היינו יכולות להגיע לכלום ממה שאנחנו עושות היום. אבל עוד פעם, את שומרת על עצמך בתוך הזוגיות הזו. זה לא להיכנס עכשיו לתוך, אני יכולה לגמרי להבין. וחלק מחופש הוא לדעת להגיד לא. כן. נכון. ממש, ממש, ממש. לעשות עוד פעם. אבל אני שומעת מנרקיס שהיא אומרת שהיא מזהה שיש מקומות שהיא אומרת לא. לא כי היא הקשיבה לזה שזה לא מתאים לה, אלא כי יש שם איזה מקום שהוא קצת חושש. אז בואו נעשה מודל יעלון. יאללה. אז רגע, יש לי את ה... פנקס. יש לך פנקס, מודל יעלון. אני מסתובבת עם הפנקס, ואני רוצה להגיד שהפעם שזה הכי עזר לי בחיים, אני לא יודעת אם אתם מכירות את הסיפור הזה, היינו כל המשפחה על טיסה לניו יורק, הייתה לי פגישה ממש חשובה יום אחרי, שהייתי חייבת כבר להיות בניו יורק, ופתאום הוויזה של אגמי היה, הם נכנסים דרך דרכונים זרים, והיה בעיה בוויזה שלה, של ויזה אירופאית כזאת, ולא יכלנו לעלות על הטיסה. יואו. אני כזה, איך קורה לי דבר כזה? זה לא דברים שקורים לי, ואז מהר, ככה אנחנו מחכים, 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 חצי שעה, 40 דקות, עוד שנייה כבר אין יותר טיסה, אין כבר את הטיסה הבאה.
ואז עשיתי מודל יהלום, פתאום עלה לי את הרעיון הזה, ואז קראו לי, נגמר המודל, קראו לי לטיסה. את זוכרת מה היה שם בתחתית המודל, לאן הגעת? אפשר להציץ, זה היופי בפנקסים, תראי איזה יופי. וואו, איזה תלמידה מצוינת. וואו, אני אחר כך חייבת לצלם את זה. יו, ככה אני אוהבת. כי כל הרעיון הוא שאנחנו מגיעים למטה וקולטים את אולי מילה באמת למאזינים שלנו בינתיים, בזמן שהיא מחפשת, שכשאנחנו עושים מודל יהלום, אנחנו בעצם עושים חקירה, נכנסים לתוך נבחי התודעה שלנו כדי להבין מה בתוכנו, מה אותו צופה שבנו יצר דווקא את המציאות במצבה, כמו שנרקיס אמרה שלא היה, נגיד שהייתה איזה בעיה עם הוויזה, ואז כשאנחנו מבינים, מגיעים למטה לפער, יש לנו את אפשרות לשחרר אותו ולעבור קוונטית למצב אחר. אז מה גילית? המילה שהייתה שם זה מלחמה בסוף. לא מעלים אותנו לטיסה, ובסוף היה מלחמה. עכשיו זה היה לפני המלחמה. כן, כן. האמת שהתחילה מלחמה בסוף הטיול הזה, זה ממש מעניין, אבל זה היה קשור מלחמה פנימית, כאילו. זיהית שאת במלחמה פנימית ברגעים האלה? כי אם קראו לכם, אז כנראה שזה היה רגע ששחררת את זה. הבנתי שיש משהו שמלחמה פנימית, במקום כאילו רגע להתייחס עניינית לסיטואציה ולפתור אותה, ואז היא קרה לי לטיסה אחרי. מדהים, הללויה. איזה יופי, זה קוונטי. אז עכשיו אנחנו הולכות לעשות את אותה קפיצה, בדיוק, כמו שאת כבר מתורגלת לפי המודלים שמלאים פה, אז אני רואה שאת ממש תלמידה נהדרת. זו שהמורה תיתן לך מדבקה. לא, את הולכת אחורה, תלכי קדימה. לא, לא, ברור, ברור. זה עושה לי את זה שיש מסודר, באמת. ואנחנו עכשיו, בוא נדייק רגע את המצב הקיים. מה המצב הקיים? המצב הקיים, אני רגע אגיד את זה לא במשפט, ואת תהפכי את זה למשפט, זה שבאמת, אני בן אדם הכי מוכשר בעולם, ויש לי המון הצעות והזדמנויות, ובפועל אני כרגע אין לי מימון כרגע לדברים שאני רוצה לעשות. אוקיי. והאם ברור לך מה את רוצה לעשות? כלומר, את מחוברת לדברים שאת רוצה לעשות? את כבר רוצה אותם. מאוד. כי אמרת בעצמך קודם? אני יודעת בדיוק מה אני רוצה. אוקיי. אני יודעת שיש אנשים שהיו רוצים לעשות את זה איתי, אבל בפועל כרגע בבנק, יש אנשים עם מימון שהיו רוצים לעשות את זה איתי אפילו. כן, כן, כן. אבל כרגע בבנק אין לי מימון, כרגע בבנק שלי, בחשבון הבנק שלי, אין מימון לפרויקטים שאני רוצה לעשות. בו זמנית את אומרת שיש מי שרוצה לתת מימון. בסדר, כן, יש מלא דברים פוטנציאלית. הבנתי. אבל אני מדברת בפועל כן. כרגע. אוקיי. אבל אין לי מימון, ואני גם לא רואה, אני לא רואה את עצמי, אני לא מגשרת את הפער. טוב. זה לא שאני עכשיו קמתי בבוקר וכתבתי תוכנית וגרמתי הנה, לזה שיביאו לי מימון. הנה, דוגמה מצוינת לצורך שלנו יומיומי במודל יהלום. בבקשה, אין לי מימון. אוקיי? תודה, אגב, שאת ככה חושפת איתנו, באמת. רגע, הדבר שאת רוצה זה מימון? זה מה שאנחנו יכולות להגיד? מה החוט שאת רוצה למשוך? כן, כי אני יודעת מימון לפרויקטים. מימון לפרויקטים. כן, אבל אני יודעת שזה קשור תודעתית לזה שאני אסכים להיות פתוחה לזה, ואז אני אפסיק לחסום את מה שמגיע. אוקיי, בואי נשחק. זה כבר הסברים, בואי נשחק, בדיוק. אין לי מימון, תעצמי עיניים, ותני לנו שתי אסוציאציות שעולות לך כשאת חושבת. אוקיי, יש לי. כן. בושה, כעס. מרקיסי מהירה, צ'יק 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 צ'יק. בושה. גרון. שתי אסוציאציות, גרון. גרון מה? כואב? כאילו מתכווץ כזה, קיבוץ בגרון. קיבוץ בגרון, כן. ועוד אסוציאציה? פחד. אני הולכת לצד השמאלי, לכעס. תסכול. השוואתיות. וואו, תודה. עכשיו אנחנו יורדים קומה, אוקיי? כי יש לנו פה מלא מידע פרוס, אבל אנחנו רוצים להתחיל לצמצם, כדי שעוד מעט נדע מה בדיוק, בדיוק, בדיוק השורש. אז אני עכשיו מחברת את הקיבוץ בגרון, יחד עם הפחד. רגע. כאילו עולה לי התנגדות, כמו התנגדות לחיים. התנגדות, התנגדות לחיים, אוקיי. ואני עוברת לצד השמאלי, מחברת את התסכול עם ההשוואתיות. קנאה. תודה, תודה. ועכשיו, זה היופי, מודל יהלום לוקח אותנו all the way, כל הדרך בחלקי הצל, זה הכיף, להרשות לעצמנו להיות גם שם. עכשיו אני מחברת את הקנאה עם ההתנגדות. לחיים. אני מתנגדת לחיים? מרירות. הופה. וואו, מרירות. וואו. קודם כל, האם את מכירה את המקום המריר הזה? בטח. כן? בטח. מה, תני כמה מילים עליו. סתם, אתמול דיברתי עם חברה שלי שהיא בתעופות עכשיו,
והייתי כל כך שבורה פיזית, והיא אמרה לי דברים הכי מדהימים, ואמרתי, את שמי, אני לא מרגישה טוב, אני לא יודעת בזה, ואז היא עשה לי נרקיס. את יודעת מה לימדו אותי? אנשים שחושבים מחשבות שליליות, מייצרים 14 וואט אנרגיה לשם, משהו כזה, לא יודעת אם אני אומרת נכון את המספרים, ואנשים שחושבים מחשבות חיוביות, מייצרים 400 וואט לשם, ובגלל זה אנשים שחושבים מחשבות שליליות, כל הזמן מחפשים לשאוב אנרגיה מאחרים, כי הם לא מייצרים מספיק אנרגיה לעצמם. ואז היא אמרה לי, את לא מרגישה טוב, פשוט עכשיו בשליליות, את צריכה להיות בחיוביות. איזה יופי של הסבר. ואני מכירה את זה, זה המדהים, זה עשה לי משהו, ואני גם מכירה את זה ש... נותן אינסנטיב. שאני, החיים שלי שונים לחלוטין, כשאני בחיוביות, לעומת שאני בשליליות, לחלוטין. זה ניסים ונפלאות שאני בחיוביות. אבל את מכירה את עצמך במקומות האלה של המהירות? בטח. כן, זה פוגש אותך? מכירה את זה לגמרי. כי בעצם המפה המדהימה שיש פה אומרת, שבגלל שאת נמצאת במהירות, המימון לא מגיע. אני לא נותנת לו להגיע, כן. כן. זאת אומרת, מבחוץ אפשר לחשוב, אין לך מימון, ולכן את מרירה על זה, אוקיי? אבל אנחנו יודעות כבר שקודם כל זה מתחיל פנימה בתוכנו, בתודעה. קודם כל יש מרירות, ואז התוצאה היא שאין מימון. אז עכשיו השאלה היא, שאלה פשוטה, יופי, הנה בדיוק הגיע לנו גם הטכנאי, God is a DJ, והוא יודע... שמתי לך טרק. יופי, כי אנחנו רוצים עכשיו... לא, הללויה. למשוך... כלומר, לשחרר את המרירות ולעבור קוונטית למקום שבו כבר אין מרירות, אבל מה כן יש? מימון. מימון, הללויה. Okay. עכשיו, ככה, מימון גדול כמו שצריך, אבל לא סתם מימון, כי מימון כבר היה לך מלא. אנחנו רוצים מימון מדויק, שקשוב לרחם שלך, אם אני מדברת רגע בשפה שלך, אוקיי? שקשור לאור. לאור שאני רוצה לנגוע ממנו, רוצה להעביר, כן. אוקיי? שזה משרת את, את, את האור. זה מה שמעניין. אז בוא נעשה משיכת חוט, בוא נעשה את המעבר הזה. שאלה? כן? יופי. אז זה אומר שאת מוותרת על המרירות. את יודעת מה זה אומר לוותר עליה? לא, אבל... הנה, בוא נראה איך זה נראה. בוא נראה. אבל כן. יאללה. שמים לנו את הטרק. שיר המשיכת החוטים. אנחנו עוצמות עיניים איתך. יס. תודה. תראי את המרירות שאת משחררת. ממש, כאילו זה איזה לוח חשמל, ואת מורידה את השלטר. את השלטר של המרירות. בדיוק, תשחררי. ממש, כל הגוף שותף בהסכמה מדעת ומגוף. אפילו הגרון. כל הגוף עושה כאן עכשיו מעבר קוונטי בשפתנו משה חוט. חוט למימון. מימון ראוי, מדויק לך. תראי את המימון הזה. תראי את השותפים, המימון הוא רק כלי. תראי את השותפים. את החופש. את החופש. את הכלילות. את הדיוק. תראי את הדיוק. כל החלקים מתחברים. הכל נאסף לטובת המימוש של הפרויקטים שלך. של האור בעצם, שאת מבקשת להעביר לעולם. זה לצאת לאור. לאפשר לאור. לאפשר לאור לצאת החוצה. ממש, את השופר, את הכלי, דרכו האור הזה יוצא. עכשיו, זה מפחיד לרגע, כי זה גם נורא מסנבר. ככל שאת שופכת יותר אור החוצה, את גם פוגשת יותר אור. זה מסנבר, אימאלה. אבל לא, אל מורה. אנחנו שם עומדים בנוכחות מלאה, באלוהות. אלוהים כרגע מתממש דרך הגוף שלך.
דרך הרעיונות שלך, דרך הסיפור שלך, דרך היזמויות שאת יוצרת, השותפויות, המערכות יחסים. זה אלוהים כרגע חי, אישה חיה, בקיצור. אלוהים כרגע בדמות אישה חיה. את רוקדת עם זה, בדיוק הפוך מההתנגדות לחיים, הפוך, את רוקדת עם החיים. נותנת להם למלא כל תא ותא. המימון הוא רק האמצעי. את רוקדת. ויוצרת. אישה חיה בתפארתה. תראי כמה את משפיעה. תראי מה האור הזה עושה לעולם, לאחרים. עם כל הכבוד לך, ויש כבוד. את בסך הכל הכלי. תראי. מה זה עושה לעולם? האור. כמה ריפוי. הללויה. וואו, מזל טוב על המימון. תודה. הוא רק, הוא כזה פינץ ביחס למה שעכשיו ראינו. הוא פינץ. כן, זה טכני. זה רק טכני. הללויה. זה ההסכמה לזרום עם המשחק, לעשות את השותפויות, לרקוד איתם. כשאנחנו אומרות הללויה, זה אומר, זה כבר קרה. אז מעכשיו בעצם את כבר מסתובבת בידיעה שהמימון כבר הגיע. זהו. מה לא יכול להיות שם? המרירות. המימון הגיע ו... היא לא זוכרת את המרירות. זהו. היא כבר במקום אחר בכלל. כלא היה. לא זוכרת מה רציתי להגיד. כי אנחנו במקום אחר. אנחנו במקום אחר. זהו. הללויה, נרקיס, איזה מרגש. אנחנו הגענו לסיום התוכנית שלנו. רצית להגיד משהו לפני סיום? רציתי רק להגיד שזה כמו הרגע שפתאום קוראים לך בשדה תעופה, וזהו, עברת מציאות. במציאות ההיא, הוויזה לא הייתה. אבל במציאות הזו, יש, הנה, you can go, בדיוק. You can go, miss. אז אותו דבר, missy, סליחה. אז אותו דבר, זהו, עכשיו הכל פתוח. הכל פתוח, just dance. מדהים. יואו, מרגש. ממש. תודה, מרגש מאוד. תודה לך על הפתיחות, על מי שאת, על מה שאת מביאה לעולם ועל מה שהבאת לכאן היום, ממש. ועל כל הדברים המדהימים שאת עוד הולכת לעשות, זה מדהים. אנחנו הגענו לסיום התוכנית שלנו, תודה למערכת וויינט, תודה לעומרי זינגר, תודה לנרקיס אלון, המדהימה אישה חיה שהצטרפה אלינו פה היום ובאומץ חשפה את נבחי תודעתה. בכלל, תודה באמת על כל הדברים שאת עושה. אוהבות אותך. אוהבת גם. תודה לכם, מאזינים וצופים יקרים. תודה לך, אשתי אהובה, פריידי מרגלית. איזה מושכת בחוטים. שמו לנו עוד פעם את שיר המשיכה? כן. אנחנו ככה לסיום. אנחנו נתראה בתוכנית הבאה שלנו בשבוע הבא. כרגיל, אם אהבתם ובא לכם למשוך בחוטים בעצמכם, אתם מוזמנים להגיע לסמינר הדגל שלנו, למשוך בחוטים, שרץ בעדיקות כבר 12 שנה. שם אנחנו מלמדות את המתודולוגיה לעומקה. וכמובן, הפיצו את התוכנית לכל עבר. זו הדרך שלנו לייצר כאן עולם טוב יותר לכולם. עד התוכנית הבאה, אל תשכחו שגן עדן זה כאן. הללויה.